ומי שמקבל זאת על עצמו יתנהג כך. תחילה יאמר את הזמירות הידועות או זמירות אחרות העולות על דעתו, אחר כך יקרא את התוכחה בישיבה, אחרי יתפלל את הבקשה בעמידה או בשתחוויה הצופה, אחר כך יכרא ויתפלל את התחנונים שהוא רוצה, אחריהם יאמר פרק אשרי תמימי דרך, תהילים קי"ט, וכל פרקי שיר המעלות שאחריו. ואם הוא בוחר בתפילות אחרות או בסדר אחר, הרשות בידו. לשזכרתי לך את ההתנהגות הכי טובה באמירת הבקשה. הוא נותן לך דוגמה, מאדם שרוצה להתפלל תפילת התנדבות, מעבר לשלושת התפילות, ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, קודם כל תעשה מה שקוראים חימום מנוע. תיקח דברים שכבר נאמרו ברוח הקודש על ידי דוד, פרק זה, פרק זה וכדומה. אבל כמובן, הוא אומר, כל אחד יכול לעשות איך שהוא רוצה. יש אדם שפרק מסוים בתהילים מדבר אליו. פרק מסוים מעורר לו את הלב. זה כאילו תפור עליו. אז תמיד תתחיל מכאן. תתחיל מכאן. זה להבדיל, כמו שבאדם בא לאכול, יש דברים כאלה, גם בגמרא מדובר על זה, הם מעוררים את התיאבון. יש לזה אפילו שם בתורת הגסטרונומיה. דברים מעוררי תיאבון, זה נותן לבאדם, בכל דבר שהוא יש. כמו זה פעולות חימום, גם בספורט יש פעולות חימום, שאתה לא יכול לבת אחד לעשות דברים קיצוניים, חזקים. גם בתפילה, כל דבר שהוא בעולם, צריך ללכת מן הקל אל הכבד. גם כשאתה מתחיל לנסוע במכונית, אתה לא מתחיל בהילוך רביעי. אתה מתחיל בהילוך ראשון, זה נקרא חימום מנוע, וכדום. וכן גם בתפילה, תראו, לכל דבר יש חוקיות. יש חוקיות. זה באים החכמים בכל תחום ומלמדים. המומחה של המכוניות הוא למד לך איך להתחיל לנהוג. וכדומה, בכל תחום שהוא. באים החכמים של התורה, של הנפש, של הקשר עם בורא עולם, ומלמדים אותך איך. איך אתה תיצור את השוונג, את העלייה. שלב. אבל כמובן, סדר אחר, הרשות בידו. הזכרת לך התנהגות הכי טובה. אבל אם אליך מדבר משהו אחר, אתה עושה כך שוב. יש אדם שדבר מסוים מעורר לו את התיאבון, ולא משהו אחר. ודבר אחר מסניע עליו את האוכל. הוא לא חצבל את הטעם והריח הזה. וכדומה. כך גם בנפש, לא רק בגוף. אבל כאן מגיעים לעיקר. גם הרמב״ם כתב את כל הלכות תפילה בספר אהבה. הספר הראשון של הרמב״ם מדע. הספר השני אהבה. באהבה הכניס הרמב״ם את כל הלכות תפילה. דהיינו, כמו שכאן אנחנו רואים אצל רבינו. הוא מכניס את כל העניין של התפילה בתוך העניין של אהבה. והעיקר אחי שתתפלל אותה בטהרת הנפש ובכוונת הלב, ושתאמר אותה ואת התפילות והזמירות שלפניה ושלאחריה במתינות, לאט לאט. ולשונך, אל תאמר את המילים לפני שהלב מספיק לכוון את התוכן שלהם. כי מוטב לך לומר רק מעט ממנה בכוונת הלב, מאשר לומר הרבה ממנה במהירות בלשונך בלבד.
כשלבך אינו נוכח בה. ואחד החסידים אמר, אל תשבחו שבח ריק. כלומר, שהוא ריק מכוונת הלב, אלא שבחו שבח שהלב משתתף ונוכח בו. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, בכל ליבי דרשתיך, אל תשגני מצוותיך, ונאמר בתהילים, חיליתי פניך בכל לב. ונאמר ליבי ובשרי ירננו אל אלך. כאן יש עיקרון מאוד מאוד חשוב, ובודדים בודדים בני עלייה שהם יסמים את זה. התפיסה מקובלת אצל האנשים, שמה שאומרים יותר יותר טוב, אנשים משפים לי כאן גומרים חצי סידור, בשביל מה זה טוב. לא, לא הספקתי להגיד את זה, צריך להגיד את זה, להגיד, להגיד. זה טעות, תפילה זה לא להגיד. המילה מוטעת מיסודה. תפילה זה לדבר. תפילה זה לדבר. תפילה זה לדבר עם הקדוש ברוך. מה הקדוש ברוך? עכשיו, אני מסתכל במכוניות שעומדות על ידי. הרמזור, עומדים, מסתכל. ואני רואה אנשים מדברים, מדברים. מה הם מדברים? הוא יושב לבד. מה הוא מדבר? עם מישהו בפלאפון. אני יושב, מסתכל, אני יודע עכשיו אם הוא מתרגז, אם הוא שמח. אני יודע מה השני אמר לו. איך? אפילו מה שהוא אומר אני לא שומע. בטח לא מה השני. לפי השפה של הפנים. אני רואה שם מחייך, שם מתרגז, שם הוא רגוע. אתה רואה? למה הוא מדבר? הוא לא אומר. תיתן לבן אדם לקריא דף מהעיתון, מהספר, הוא לא מחייך ולא מתעצבן ולא כלום. הוא מקריא. מקריא. זה מה שאנשים עושים לצערי בתפילות. הם חושבים שצריכים לגמור סידור. את זה הוא עוד לא אמר. את זה... אלוקים לא צריך שתגיד לו. זה הטעות שלכם. ככה לימדו אתכם, אז מה אני אעשה? יטעו אתכם. יטעו אתכם. ארסו לכם את כל היצרות של התפילה. ארסו לכם. אותנו לימדו רבותינו, הנה, חובת הלבבות. כל החז"ל מלא מזה. עדיף מעט בכוונה, הרבה בלי כוונה. אנחנו מקצים הרבה זמן, כך בישיבות, לפסוקי דה זמרה. רבע שעה. אבל אתה לא מספיק, תגיד שני קטעים. שני קטעים. ככה נהגו גדולי עולם. גדולי עולם. חושבים צריכים עוד את הקורבנות, זה בכלל לא כתוב אף מקום. זה לא נכון. תגיד קטע שניים, אבל שאתה מדבר עם הקדוש ברוך. לא מדקלם לו. הוא לא צריך. קורא לזה כוזרי, שירת הזרזיר. ציפור, מצייץ על העץ. זה מה שאתה עושה. מדקלם. ואז אני מסתכל, אני רואה, אני לפנים שבאדם, אני רואה אם הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, או אם מדקלם סידור. מדקלם סידור. בשביל מי זה טוב? מה זה טוב? בתורה, נחלקו הדעות. אם באדם אומר דברי תורה, והוא לא מבין. על כל הדעות אם יש לו שכר או לא. בשולחן ערוך הרב כתוב שתורה שבכתב יש לו שכר אפילו אם הוא לא מבין, עצם המילים, עצם המשפטים, תורה שבעל פה כתוב בשולחן ערוך הרב, אין לו שכר. כי זה תורה שבעל פה, בכלל לא כתב. מה זה תורה שבעל פה? הוא מבין. בתפילה, לכל הדעות זה כלום. כתוב בספרים שלא יאמר לי עכשיו בידם טוב, אז אין לי כוונה, לא מתפלל היום. זה כבר כתוב בספרים שאחר כך פעם תהיה כוונה, אז יתקן גם את התפילות של העבר. אז מילא מה שההלכה מחייבת, אתה צריך להגיד. אתה צריך להגיד. אבל דברים שאתה אומר לבד זה לא הלכה. אז תגיד עם כוונה. תבין מה שאתה אומר. אתה אומר... אפילו בקורבנו, אתה אומר איזה קורבן, למדת אותו, אתה מבין מה אומר? רוב האנשים לא מבינים. לא רק את פיתום הקטורת.
ואני אעשה כאן עכשיו, מי מבין, פתאום מקטורת, כולם לא ידעו כלום. אבל יש ספרים, יש לנו כאן ספרים, תלמד פעם מה זה המילים האלה, מה כתוב שם. אפילו את קורבן התמיד לא מבינים. אני עכשיו שואל אותך, איך עושים קורבן תמיד, אתה יודע? ומה אתה מדקלם? תיקח פעם ספר, תיקח חומש, תבין מה אתה אומר. מה אתה אומר עכשיו, מה? סתם להגיד? איזה מקום יש לזבחים? בוא, עכשיו אתה תסביר לי מילה מילה. מה קורה שם? מה הבן אדם עושה? מה הכהן? לא יודע. אבל בשביל מה אתה אומר את זה? זה דברי תורה, 100%. תגיד את זה אחרי התפילה, מה אתה? ללמוד שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא אומר. העיקר הכי תתפלל בטהרת הלב, בכוונת הלב. במתינות. במתינות לאט לאט. אין כאן עניין של הספקים. ממש לא. עדיף מעט בכוונה. כשאתה מבין, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. נותן לי ואימה לחמה. לפני הרבע שיקראו. הנה, עכשיו תראה בעיניים שלך, בעיניים, בווידאו, בעיניים שלך, את החתול, כל בוקר, צהריים, הנה, הוא הולך, מוצא אוכל. מי נתן לו את האוכל? קדוש ברוך הוא. לבני עורב, תראה עכשיו את הציפורים, מסתובבים בשדה, על הכביש, על המדרכה, אוכלים, מי הביא להם את האוכל? אתה. זהו, תגמור פרק אחד, מספיק. מספיק. השם יאהב אותך. למה? כי אתה ראית אותו. כי אתה הבנת מה התכלית. כל התכלית של חז"ל תקנו פסוקי דזמרה, אמרתי לכם מקודם, חימום מנוע. וככה גם ברכות קריאת שמע, זה חימום מנוע, עד תפילת העמידה. אז, מתי שאתה תגיד, ברך אלינו את השנה הזאת, תן טל ומטר, אתה באמת תבין ותאמין שהוא נותן אוכל. הוא. אז תבקש גם אתה. אבל אם אתה לא הגעת למסקנה הזו בסוכי דזמרה, אתה לא שמה לב גם ב-18. ואתה גם את ה-18 מדקלם אותה. מדקלם אותה. כתוב בתלמוד ירושלמי, לא אל תחשבו שזו מחלה מודרנית. מחלה ישנה. תלמוד ירושלמי כתוב, בואו נחזיק תודה לעמוד השדרה. שהוא יודע כבר להתכופף לבד, מודים, קוראים לזה טייס אוטומטי. פעם הטייס צריך להחזיק במטוס את ההגה, כמו על הכביש, ככה. היום לא צריך. יש מחשב, יש תוכנה, והמטוס נוסע. צריך רק הטייס לשגיח, שלא יקרה משהו. בואו, הוא יודע כבר לעשות אוטומטית ככה, קוראים, ובסוף הוא יודע לעשות רוורס. קוראים את ה-18, 3 צעדים אחורה. למה? אם לא אומר תלמוד ירושלמי, פתאום היית מוצא את עצמך בערב עוד עומד בשחרית. עם הראש שלך הפליג אי שם. אי שם. מה אומרים שאחרי התפילה ניגש איזה רב למישהו נותן לו שלום עליכם? שאלת הרב, למה תן לי שלום עליכם? אני כאן. לא, אתה היית בחוץ לארץ. אני הייתי בחוץ לארץ, מתי? ועכשיו ב-18 ראיתי שהייתי בחוץ לארץ, לא בארץ. הראש שלך שוטט אי שם בעולמות. אבל באותו זמן הפה המשיך לדבר. יש טייפ, טייפ. יש לנו טייפ בתוך המוח, הוא מדבר. עדיין שהמציאו פעם ראשונה את הטייפים הקטנים, אז ראיתי קריקטורה יפה. קריקטורה הראתה כיתה של סטודנטים, ובא הדוקטור, המרצה, שם טייפ על השולחן והלך. והטייפ שידר לתלמידים כל ההרצאה. אז ביום השני מראה הקריקטורה, כל הסטודנטים הביאו גם טייפים והלכו. וטייפ אחד דיבר על כולם. זה לצערי גם המצב כאן. ואדם מדבר על הקדוש ברוך הוא עם טייפ. אומר הקדוש ברוך הוא, ישמע אותך גם טייפ, לא אני. אתה לא מדבר אליי. אתה לא מדבר אליי. שמת לי קסטה בפה, אני אשים גם קסטה. הייתי שמע אותך, לא אני. אתה לא מדבר אליי בכלל. כל העמידה של תפילה היא רגש, רבותיי. היא רגש. לכן זה נכנס לתקן אהבה. אהבה. בלי רגש. כתוב בפסוק במשלי, נאמנים פצעי אוהב.
ונעתרות נשיקות שונא. אם האויב שלך נותן לך אפילו סתירה, אדם מבין, כנראה יש סיבה. אבל אם השונא שלך מנשק אותך, הוא מגיל אותך. נעתרות, אתה מנשק אותי באמת? אתה עושה לי תיאטרון? יש לך איזה עניין כאילו לראות שאתה אוהב אותי? נעתרות נשיקות שונא. תפילה זה נשיקה. הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בשיר השירים, משקני מנשיקות פיו, כי טובים דודיך מיין. על כן עלמות אהבוך. זה מציא, זה תפילה. א' בתפילה זה רגש, רבותי, רגש. רגש. ולא אומר לי בן אדם, תראה, אני אין לי רגש. 100%, אני עוקב אחריו, ואני רואה פתאום על זה הוא צועק, עם זה הוא מחייך, עם זה הוא מתחבק, פתאום אני רואה הוא אוכל הזה, אוכל אותה, עם כל הפרטים שלו ככה, רגע, פתאום מה רגש? כשהוא אוכל אוכל טעים, כל עצמותיו תאמרנה. מה אתה, תספר לי לך רגש? רק כשאתה מקדוש ברוך הוא לך רגש. פתאום נהיית חתיכת קרח. מה, זה לא נכון. אין כאן אהבה. אם אין אהבה, אין תפילה. הרמב"ם שם את זה בספר אהבה. החובת הלבבות שקדם לו, הוא כותב את זה גם בספר אהבה. זה כל העניין של תפילה. כל העניין של תפילה, ולכן מאחר ואתה נמצא בשוונג היום ימי, אז באו חז"ל ותקנו. אבל הכל זה אמצעים. שבבוקר תגיד לקדוש ברוך הוא, שלא עשה ניגוי. ברוך השם זוקף כפופים. איך אני קם, הולך, וואי, קשי. איך אני מודה לך? איך אני מודה לך? אני שלם כמו אתמול. מה? מול בלילה שני אנשים דיברתי איתם אחד אחרי השני בטלפון, מה אני אגיד לך? פחד פחדים. אנשים, אני מכיר אותם עשרות שנים. אחד מספר לי, שמעתי עליו, הייתה לו תאונה, התקשרתי עליו. כאן, שכן. הוא עמד על מדרכה בהר נוף, מדרכה. פתאום אוטובוס סטה מהמסלול שלו למדרכה. התנקש ברכב אחד, שני, שלישי, רביעי, והבן אדם נמחץ. רגל אחד נקטעה לו, רגל שלי שבורה, כולו פצע וחבורה. והוא לא נשמע לי כזה עצוב. שאלתי אותו איך המצא, ברוך השם, ברוך השם, אם הייתי עומד חצי מטר בצד, הייתי נהרג לגמרי. הוא שמח שהוא נשאר בחיים. רגל הלכה לו, יד שבורה, קצע, פצע וחבורה. זה תום לב על המדרכה. מה? מטלפן לי אחר חצי שעה באדם אחד, גם אני מכיר אותו לפחות 50 שעה. הוא הלך במדרכה, תראה, אני עכשיו ככה, יש לו יד עם גבס ורגל עם גבס. מה קרה לך? הוא הלך על המדרכה, נפל וזהו. פעם אחת נשברה לו היד. אחרי יומיים הלך, נפל עוד פעם, נשברה לו הרגל. הוא אומר, בריא, לא את זה. נו. אז כמה צריך להודות בן אדם כל בוקר שהוא קם והוא שלם כמו אתמול? כמה? מתי שבן אדם יחשוב את זה, הוא יתחיל לאהוב את השם. בשביל להיות פצוע לא צריך הרבה, מספיק אתה תיפול פעם אחת על המדרכה. זהו. וכמה שבן אדם יותר מבוגר, העצמות שלו יותר קשות, נשברות יותר מהר. ילד קטן נופל 100 פעמים, לא קורה לו כלום. הקדוש ברוך הוא ברא לו עצמות אחרות, גמישות. שומר פתאים השם. מתי שבפסוקי דזמרה בן אדם מתאר את הבריאה, את החיים, את הדינמיקה. וקדמה. לכן גם הקורבנות שאומרים בבוקר, זה מסיבה שפעם היו קורבנות, אתה יודע. אז מה טוב בזה? לא בשביל אלוקים, הוא לא צריך את זה בכלל. הנביא צועק, למה לרוב זבחיכם יאמר השם? הוא לא צריך כלום.
אלא נתן לנו אפשרות לכפר את העוונות. איזה מתנה. היה בן אדם חוטא, הנפש מלוכלכת, הוא בא לבית חולים, זה הבית המקדש. הוא בא לעזרה. וקורבן זה מחפר על זה, קורפן, הוא יוצא שם שלם. אנחנו בעוונותינו אין. אבל לימדו חז"ל ולשלמה פרים שפתנו. מתי שבן אדם אומר את זה, אז כאילו הוא הביא קורבן, מה אני יכול לעשות? אין. אבל כל זה שוב תתכוון. תבין מה אתה אומר. תבין מה אתה רוצה. גם את המילים, יהי רצון כאילו קרבתי אולי, כאילו, גם את זה הוא לא שומע. גם את זה הוא לא שומע. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? תתכוון. אז לאט לאט אתה מתחיל לקבל אהבה לשם. הנה, עכשיו הוא מחפר לי את העוונות. כל השטויות שעשיתי, הנה הוא מנגב אותם. על כל פשעים, תכסה אהבה. כמו שהאימא לוקחת את התינוק, רוחצת לו את האף, את כל המקומות, את כל התינופות. כמה הוא צריך להודות לה, התינוק? הוא לא יודע לדבר, גם אין לו שכל להבין. זה מסביר חובת הלבבות. אחד החסידים אמר, אל תשפכו שבח ריק. כלומר, שהוא ריק מכוונת הלב. אתה אומר לקדוש ברוך הוא שבחים, על מה? אתה לא יודע אפילו על מה. אז על מי אתה מדבר? אפילו בן אדם רגיל לא סובל שאתה מדבר אליו ואתה לא חושב. לא חושב. כל שכן הקדוש ברוך הוא שלמעשה הדיבור זה רק מהלב. הפה זה ככה, העיקר זה הלב. צריך גם פה בשביל עניינים מסוימים. אבל עיקר התפילה היא הלב. אלא שבחו שבח שהלב משתתף ונוכח בו, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום בתהילים, בכל ליבי דרשתיך. בכל ליבי דרשתיך. לכן תראו ששני אנשים אוהבים, מדברים ביניהם, הם לא רואים את כל העולם. הם לא מרגישים את העולם. האוהב והנאהב, הם מרגישים אחד את השני, חווים אחד את השני, וכל העולם זה הבל הבלים. ולכן השיא של הבן אדם, השיא של האהבה, אהבת השם. ולכן ששאלו את הגדול החכמים בכל הדורות, שמשה רבינו שאל, משה, למה הוא לא נותן את התורה? הלא הוא רבי עקיבא. כשעינו אותו וסרקו בשרו במסרקות של ברזל, שבן אדם הכי אמיץ, צריך לצרוח למר נשמתו. הוא היה בשמחה, באהבה גדולה, אומר קריאת שמע. איך הגעת רבינו עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מתפלל, מתי יבוא פסוק זה לידי. כל ימי הייתי מתפלל, לבד, כל המציא של רבי עקיבא היה תפילה. תפילה, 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 תפילה. מי לנו גדול מחזון איש? שאמר לתורה שלו, אין לתאר ואין לצייר. והוא כותב באיגרת, שהעבודה שהוא השקיע בתפילה, הרבה יותר מהעבודה שהוא השקיע בלימוד. נו, אז מה אפשר לדבר? תבינו. אנחנו לא בדרגות כאלה, רק שתבינו על מה אני מדבר. סיפר אחד מהמקורבים שלו, הרב קובלסקי, שפעם הוא ישב אצל החזון איש, החזון איש ישב ולמד, הוא ישב מצא להסתכל. פתאום החזון איש לקח ביד כוס של מים, ושתה, המשיך ללמוד. שתה בלי ברכה. שתה, מה יעשה? עברה תקופה ארוכה. היום החזון איש אומר לו, אתה זוכר שראית אותי פעם שותה כוס מים בלי ברכה? אמר לו, כן. למה? ואת האמת לא הבנתי, התפעליתי לו. הרב שותה בלי לברך על המים. אמר לו, אני אגיד לך. אני הייתי אז במצב של פיקוח נפש. ואני פחדתי שאם אני אברך, אני יכול למות.
הבנתם איזה אנרגיות נפשיות החזון איש השקיע בברכה אחת שהכל נהיה בדברו? בשפה שלנו יש לך כלים מחוברים לחשמל. אם תחבר עוד כלי, קפוץ הכל. אפילו זה קפוץ הראשי. כי המסת עליו מדי הרבה, הכל יהיה חושך. בברכה אחת שהכל נהיה בדברו, החזון איש הכניס אנרגיה כזאת שהוא פחד שהוא מת. זה לא היה בסך הדת, הוא חשב אולי הוא שקוע בלימוד, הוא לא שם לב, אולי הוא חשב שהוא בירך מקודם. הוא זכר, הוא גם זכר שהתלמיד מסתכל, ולמרות זאת הוא לא בירך, הוא אמר לו, אני פחדתי שהוא מן יברך, אני יכול למות. וזה איש מדורנו. זה לא המוראים ותנאים, מדורנו. אז אנחנו בכלל לא יכולים להבין את זה, אני לא יכול להבין את זה, מה אני אעשה? אבל זאת עובדה. בסדר, אז אנחנו לא בככה, אבל לפחות תחשוב את המילים, ברוך אתה השם, ברוך העולם. לא תוציא את השם ככה, שהכל נהיה בדברו, לא רק המים הזה, גם הקיר והאבן והשולחן, וגם אני, הכל. שהכל נהיה בדברו, איך? בדבר השם. כמו שאומר הפסוק, בדבר השם שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבאם. תחשוב את המילים הפשוטות, שהכל נהיה בדברו. אתה כלום. לא מרגיש אפילו מה אתה מדבר, אז אל מי אתה מדבר? הכל לא כוונות כאלה שאתה יכול למות מהן. אנחנו לא נמות מכלום, שום כוונה. אבל מילים פשוטות זה מה שהוא מדבר. אל תשפקו שבח ריק, שהוא ריק מכוונת הלב. אתה אומר פסוקי דזמרה, אתה אומר את הדברים, אז איך הם חיים את זה? כתוב בכל הספרים, הכל. כתוב ברמב"ן, סוף פרשת בו. תפילה כל בי, זה מעורר. שבן אדם אומר בקול, אפילו קטעים שלפי ההלכה הוא לא חייב להשמיע על אוזניו. ההלכה אמר ולא ישמיע על אוזניו, יצא. אבל זה מעורר את הלב. מעורר את הלב. כתוב בשולחן ערוך, התנועה מעוררת את הלב. תנועה. ואם אתם רוצים הוכחה, תראו זמר שהוא שר שיר. ראיתם הזמרים הכי גדולים והכי פשוטים. הוא זז. נכון? הוא זז. למה הוא זז? למה הוא לא עומד? כי הרגש עובד ככה. הרגש עובד עם הלב. תראו כל הזמרים, לא זזים? לא זזים? שמה, בשביל הרושם? לא. אם לא, הם לא יכולים לשיר. תגיד לו, תעמוד דום ואת השיר, יצא שיר מזויף לחלוטין. התנועה מעוררת. כל הספרים זה כתוב. כל הספרים. כתוב גם בשולחן ערוך. זאת אומרת, אדם צריך לעשות דברים שיורו לו את הלב. לשיר. תגיד, למה קוראו לו פסוקי דזמרה? למה? ויותר מזה, כתוב זמרה בשני מובנים כתוב בספרים. זמרה מלשון לחתוך, לזמר. זה מזמר את כל הקליפות. כשבן אדם בא להתפלל, כתוב בספרים הקדושים, יש הרבה מקטרגים שעוצרים לו את התפילה. פסוקי דזמרה זה חותך אותם, כמו אתה מזמר. והאדם הולך בג'ונגל, הוא לא יכול לעבור אם ראיתם פעם. הכל סבך, מטפסים. אז מביא מזמרה ופותחים את הדרך. ציר. גם כאן. אבל מי פותח? המילים? מה פתאום? הלב. הלב. אז תגידו את זה בקול. היה כאן בן אדם פעם אמר לי, אני לא יכול. אמרתי לו, תלך, תיכנס בשיבת כל תורה, תראה 700, 800 שעות בחור, ותראה תפילה כמו רעש, כמו גלים של הים. כל אדם עומד ואומר לעצמו, אבל בקול. לא לצעוק, אבל בקול, כמו שאתה מדבר עם בן אדם. כמו שאתה מדבר. וכשאתה מדבר עם בן אדם, אני רואה פעם הקול שלך עולה, פעם הקול שלך יורד, פעם אתה ככה, פעם אתה ככה, אתה חי. אז מתי שבן אדם עושה את זה, הוא מגיע ל-18 בן אדם אחר לגמרי. הוא בן אדם אחר לגמרי. כל פעולת חיבור צריכה חום.
בלי חום אין חיבור. תראו, מחברים נחושת לנחושת. ריתוך, קוראים לזה הלחמה. צריך חום מסוים. נגיד 700 מעלות. כשאתה מחבר ברזל, בוא נגיד צריך 1200 מעלות. אתה מחבר פלדה, ריתוך, אם ראיתם פעם בצינורות, בטנקים, זה 2000 מעלות. התפילה זה ריתוך. ואדם בתפילה מרתך את עצמו לקדוש ברוך הוא. זאת אהבה, זאת דבקות. צריך חום. אם באדם הבית מתפלל ככה, ככה, במקרה הטוב מדקלם את הסידור. במקרה הרע גם בכל... אסטרונאוט, לא נמצא כאן. איזה חום יש כאן? איזה אהבה יש? זאת עבודה. תפילה זה עבודה, או לעובדו בכל לבבכם, אמרו חז"ל, איזו היא עבודה שבלב זו תפילה. עבודה. מה הסימן שבאדם עובד שאחרי זה הוא עייף? שאחרי זה הוא עייף. אני לא ראיתי אף אחד נראה עייף אחרי התפילה. במקרה הטוב הוא כמו קם משינה. כלום. זו עבודה? זו אהבה? זו תפילה, כלום, לקונית, זה משהו מחובת הלבות. אמר אחד החסידים, אל תשפכו שבח ריק. כלומר שהוא ריק מכוונת הלב. שפכו שבח שהלב משתתף ונוחר בו. הלב, רבותיי. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? את המילים שלנו, תאמינו לי שלא. הקדוש ברוך הוא אומר, ככה כתוב בפסוק, בני, תנה לי, בכה לי. תן לי את הלב. תנה לי את הלב. אנשים רוצים שידוכים, פגישות. אני שואל הרבה פעמים את הבחור, הרבה פעמים מעבירה מסר הבחורה, מה, למה לא? לא, כל טוב ויפה, נתונים וזה, כל ה... אני לא מרגיש את הלב. הוא לא מרגיש אליי לב. היא לא מרגישה אליי לב. כך. אבל כל הנתונים טובים, א', וכן, אבל לא מתחתנים עם נתונים. מתחתנים עם בן אדם. זהו. מה, אני לא יכול לחתן עם קומפיוטר. מחשב. זהו, תדבר לי דיגיטלית, טה-טה-טה-טה, יפה. כל דברים חכמים, יפים, וזה, וזה. אולי גם זה כמה בדיחות, אבל אני לא מרגיש את הלב. לב מרגיש לב. הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. ככה כתוב. הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. אז תרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. והקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. בני, תנה לבך לי, לא את הידיים, את הרגליים, את הפה. אותם אני נותן לך. את הרגליים הוא נותן לנו, את הידיים, את הלב, לא. כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. הלב. משגיח זיכרונו לברכה, רב חסקל, היה שואל, איך בן אדם מתחזק באמונה? איפה? שאלה שכולם שואלים. והיה אומר לנו, תפילה! כל מה שתקנו מאנשי כנסת הגדולה את התפילה, זה לחזק את האמונה. וכגודל האדם בתפילה, כך גודל האמונה. וראיתי את זה בעיניים. ראיתי. ראיתי אצל אנשים. ראיתי השבוע את ספר חדש, שאלות ששאלו את שר התורה של ימינו, רב חיים, יאריך ימים ושנים. איך לחנך אנשים? המון שאלות. ושאלו אותו, מה יעשה אדם ויעלה בתורה? אמר, תפילה. תפילה. ותפילה זאת הוצאה של יראת שמיים. אומר, ראיתי הרבה אנשים בעשרות שנים. היו גדולים בכישרונות, בגאונות, מתפלפלים, יודעים מסכתות בעל פה. אחר כך עזבו, עזבו את הלימוד, כל אחד הלך על דרכו שלו. והסיבה שלא היו מתפללים טוב. אין בעיקר זהו. ככה. עיקר לימוד. ואלה אומר רב חיים שאני ראיתי שהיו משקיעים בתפילה. הם אלה שיצאו גדולי הדור, גדולי התורה. ואפילו אם לא היה כל כך כישרוניים, קיבלו. אין השם ייתן חוכמה מפיו דעת אותה. קיבלו דעת, קיבלו תבונה.
איך, תפילה. ככה אומרים, שם ראיתי את זה. עוד שאלה ועוד שאלה, עשרות שאלות, וכל הלך בקו הזה. כל הלך בקו הזה. זה תפילה ויראת שמיים. תפילה ויראת שמיים, זה בונה את הבן אדם. זה בונה את המידות, זה בונה את הלימוד, זה בונה את הכל. זה החומר. זה המלט, רבותיי. זה המלט. יש דבקים, דבק חלש, דבק חזק, דבק פוקסי, שמחבר שני דברים. התפילה צריכה לחבר אותנו עם הקדוש ברוך הוא, רבותיי. זה התכלס. ולכן כותב בכוזרי, רבי יהודה הלוי, שאצל החסיד, התפילה היא הנקודה המרכזית של כל היום. היא הנקודה, היא הליבה, שהוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב, בגמרא החסידים הראשונים, היו מתכוננים לתפילה שעה. ואחרי התפילה שוהים שעה, ונתפלים שעה. אז שואלה, הגמרא, אז מתי הם למדו תורה? שלוש תפילות, כל תפילה שלוש שעות, תשע שעות, מתי נשאר זמן ללמוד? אלא הייתה תורתה מתברכת. בזכות זה שהתחברו לקדוש ברוך הוא, נתן להם דעת ותבונה, חוכמה ובינה, והבינו, ולא רק הבינו, גם זכרו הכל, כי מפיו דעת ותבונה. אבל בן אדם שהוא לומד, אבל שיא כישרונות והתמדה, אבל הוא לא לוקח דבק, רבותיי. הוא לא לוקח, מה יצא? תראו את הקמח, תעשו בו פו, כל הקמח אף. תשימו קצת מים, זה נהיה לחם, תעשה עליו אלף פעמים פו. תשימו אותו ברוח הכי גדולה, הוא נשאר כי הוא מחובר. כי התחברו הגרעינים. ככה גם כאן. כל העבודה של התפילה, רבותיי, זה התחברות לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא זה התורה. קודש הבריך הוא והורה את אחת. ואז אתה מחובר. הרבה פעמים אנשים שואלים שאלה ולא יודעים מה לענות להם. פתאום ראיתי את התשובה. אין לי טעם בלימוד. אני לומד את הגמרא, את העיון, את הבקיאות, אין לי טעם בלימוד, מה אני אעשה? לא ידעתי מה לענות, מה נקרא. פתאום ראיתי רב חיים ענה שם, שאלו אותו את השאלה. מה להגיד לתלמיד שאומר אין טעם בלימוד? והרבה פעמים זה שאלה חוזרת, הרבה אנשים, שם שאלות שלא אותו כל מיני אנשים. כמו שני דברים, אין לו טעם בלימוד לחזק את היראת שמיים ואת התפילה. הוא לא אמר, תיקח מורה פרטי, תלמד עוד פעם, תיקח שוטנשטיין, יודע מה. חזק את היראת שמיים ואת התפילה, תפילה. תפילה. אם אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, ממילא כבר תהיה לך טעם גם בתורה, כי הוא והתורה זה אחד. אבל אם אתה מתחבר לתורה בלי הקדוש ברוך הוא, מה יצא לך מזה? ברור שאין לך טעם. ככה אמר. בכלל לא חשבתי אף פעם בכיוון הזה. אז שאנחנו כאן נמצאים וכל אחד עזב עולם ומלואו בשביל התורה. כל אחד הסתכסך עם חצי עולם בשביל התורה. כל אחד הקריב. ובסוף הוא יושב ואין לו טעם והוא לא מצליח ולא עולה. וזה למה? עכשיו אני רק שלשום קראתי את זה. כנראה אין לו תפילה. תפילה. הוא חושב שיכול להיות תורה בלי תפילה. הוא חושב שיכול להיות תורה בלי יראת שמיים. אין דבר כזה. הוא חוזר על זה פעם, פעמיים, 30 פעם קראתי את זה. תשובות לכל מיני אנשים. והנה יש לנו כזאת מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. שהוא בכלל מוכן לשמוע אותנו. שהוא בכלל מוכן לשמוע אותנו. אז מה אנחנו עושים מזה? הוא לא שומע אותנו, הוא שומע את הפה שלנו. זה כמו הסיפור עם הטייפים. עם הטייפים. הוא שומע את הטייפ שלנו. יש לנו פה ויש לנו תוכנה במוח וזה משדר. אבל זה לא הלב. בעינם זה הלב.
ואת הלב אני רואה בפנים של המתפללים. אני רואה מי מתרגש, מי לא מתרגש, מי חי את זה, מי לא חי את זה. מי לא חי את זה. כלום. אז מילא, בן אדם שגדל מגיל 2, כבר התחיל להתפלל, להגיד מודה אני יודע. אז הוא נכנס כבר לרוטינה. אבל אנשים חזרו בתשובה לפני חודש, חודשיים, שנה, כבר אתה כזה בן 100, התפילה שלך מאובנת, כמו מפריזר. כמו מפריזר. כבר הספקת להיכנס לדיפריז. אצל בעל תשובה זה מה שקוראים אהבה חדשה. אהבה חדשה צריך להיות יוקדת. כתוב, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. אש תמיד, זה איזה התפילה, רבותיי. והאדם יראה שהכל השתנה לו. המידות שלו תשתננה. הלימוד ישתנה. פתאום הוא יקבל טעם בתפילה. יקבל טעם בתורה. יקבל טעם במוסר, בהכל. פתאום יהיה באדם שמח. למה? נגיד עכשיו, אני אסדר לאחד מכם פגישה. אני יודע מי. ניקח ראש הממשלה. ניקח, אני יודע מי, נשיא ארצות הברית. הוא הלך, דיבר טוב. אחר כך אתה תראה אותו כל היום מושך. צריך, לא קרה. אתה יודע, אני דיברתי עם נשיא ארצות הברית. אז מה קרה? הביא לך משהו? נתן לך משהו? שעון? מה? לא, איזה טיפש. איזה טיפש אתה. דיברתי איתו, אתה אמרו לי שעון. שעון יש בכל חנות לקנות. כולם הולכים שעונים. אפילו בשעון ב$50,000. אתה יכול לקנות, עזוב, קונים כולם. כל אלה יש להם שעונים ב$50,000, אף אחד לא רואה את הנשיא אף פעם, חוץ מה שבטלוויזיה. אני הייתי איתו היום. תחשבו, תדמיינו לעצמכם, זה לא ככה. זה ככה. ואנחנו לא שמחים. אם לא שמחים, סימן שלא פגשנו את הקדוש ברוך הוא היום. סימן שלא פגשנו אותו היום. עמדנו בסטנדר, קראנו סידור. קראנו סידור. נו, מה אתם רוצים? אז אחרי זה לבן אדם פתאום בדיבור, ככה פלברות, קצת מחפש את עצמו בעולם, אני מחפש את עצמי וזהו. מחפש את עצמי. רק כאן בן אדם אחד סברך, הוא לא בא כמה זמן, פתאום תלפן לי. אמר, אני אבוא יותר, הוא נותן לו מה קרה. אמר, אני מחפש את עצמי. איפה כתוב שאתה מחפש את עצמך? מחפש את הקדוש ברוך הוא! אותו, אנה פנה דודי! מחפש את הקדוש ברוך הוא, מחפש את עצמך, אתה מחפש. לא תמצא את עצמך אף פעם. אף פעם לא תמצא את עצמך. אם תבקש לך כסף וכמה תמונים תחפשנה, אז תבין יירש השם, תחפש, תחפש יירש השמיים, תחפש תפילה, זה תחפש. אז אנחנו צריכים לדעת רבותיי. הדברים שאנחנו לומדים זה לא פילוסופיה, זה פרקטיקה. לדעת מה זה תפילה, קצת להגיד, לא הרבה. לא הרבה. כמה שאתה אומר יותר, אתה הפך להיות אוטומט. זאת. ואתה אמרת, תחזור עוד פעם. מותר לחזור, תדעו לכם. מותר לך לחזור פסוק את זמרה על אותו פסוק 7 פעמים. ו-70 פעמים. ועל אותו פרק 3 פעמים. וזה ירצו לפני הקדוש ברוך הוא יותר, מה שגמרת את כל הפסוק את זמרה. קטעי איתו. ועל זה נאמר מעט בכוונה. פתאום אתה תרגיש, זה מדבר אליך. זהו. תחיה, תחווה, תחווה. לא תאמר ותדגלם. ובסוף תעשה רבר שלוש צעדים. לא. תאמינו לי, יהיה לכם יום אחר. כל היום הוא אחר. אבל הכל מתחיל מהכנות לתפילה. הכל מתחיל מהכנות לתפילה. איך? איך? איך בן אדם מסה את ההכנות. אם הוא מגיע באמצע פסוק כדי זמרן, הוא מה אפשר לדבר? בואו נחזור למשל. מישהו קבעת לו פגישה עם ראש הממשלה, עם נשיא אמריקה. אבל הוא הגיע 5 דקות יותר מאוחר. הכניסו אותו? אדוני, איחרת.
כל אחד שצרבט שמנשיר הממשלה שב שעתיים לפני זה. יוצא 4 שעות לפני זה, אולי יפקק, אולי תנועה, אולי מה, ואני לא יכול לאחר. הוא יושב בפרוזדום, חכה שעה. הוא יבוא דקה, לא 5 דקות, אחרי זה להכניס אותו. למה, אתה לא יודע של הנשיא באים בזמן? ככה גם כאן, ההכנות לפני זה, לבינם של התרגשות, אני הולך לקדוש ברוך הוא, אני הולך לדבר איתו. להתרגשות, התרגשות. התרגשות. כמו שאמרתי לכם, השמחה אחרי זה, ההתרגשות לפני זה. אני רואה, בן אדם מתרגש, מתרגש, מה קרה לך היום? עזוב, לא חשוב. מה קרה? יש לי פגישה היום. פגישה עם מי? או, מישהו, כבר אני מחכה 1 שנה לפגישה הזאת. ואדם מאוד עשיר וזה, ואני הולך לעשות איזה עסק, ואולי זה הצליח. זה הסימפטום של נפש האדם. לפני פגישה אתה מתרגש, אחרי פגישה אתה שמח. אבל נבחן את עצמנו, אם יש לנו משהו כזה. אם לא, סימן שלא נפגשת. לא התרגשת לפני כן, לא שמחת אחרי זה, סתם מה אומרים, דפקת שעון. זהו. מלתי. זה צריך רוויזיה. אני יודע, אתם תגידו לי, נכנסים לי בבית הכנסת, ואנחנו רואים את האנשים, מגיע לפני ברוך הוא, יוצא אחרי קדושה, אגב, הוא מרגיש צורך נפשי לבוא להתפלל. אז מה אני אגיד לכם? על זה כבר צעק הנביא. למה לרוב זבחיכם, יאמר השם? תפילה זה קורבן, לא רוצה את הקורבנות שלכם. מה אני אעשה? זה הנביא אמר, לא אני. ואנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יקבל אותנו. אבל נעשה קצת קצת עבודה בלב. ואז הקדוש ברוך הוא נרגיש אותו. ליבי ובשרי ירננו לכל חי, אומר דוד המלך. ליבי ובשרי. ליבי ובשרי. הלב וכל הבשר, אתה מרגיש רטט. כשבאדם יש לו איזו חוויה, הוא מרגיש כל הגוף רטט. ליבו בסוף, הרענו לכל חי, הוא חי, הנה הוא איתך.